ירושלים של זהב, של נחושת ושל אור. הלו לכל שירייך אני כינור. כל כך יפה כתבה המשוררת נעמי שמר, מרגש, מחממת הלב והבטחה. אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, שנשבע כל יהודי בכל רחבי העולם. אנחנו חוגגים את יום ירושלים. יום ירושלים הוא יום חג לאומי. אנחנו גם מכנים אותו יום שחרור ירושלים, יום חירות ירושלים ויום איחוד ירושלים. ירושלים היא בירת ישראל. אנחנו חוגגים את יום ירושלים ביום כ"ח באייר, לציון איחוד העיר ירושלים תחת ריבונות ישראלית. ירושלים שחוברה ליחדיו לאחר קרב הגבורה על ירושלים במלחמת ששת הימים. הריבונות הישראלית כוננה בעיר העתיקה ובמזרח ירושלים, לאחר שחרור העיר מעול כיבוש זר. כולנו מכירים וזוכרים את תמונת הצנחנים של צה"ל ליד הכותל המערבי, 7 ביוני 1967. כינון הריבונות הישראלית קיבל חיזוק בחוק יסוד. ירושלים בירת ישראל. ביום ירושלים נערכים בעיר ומחוץ לה טקסי זיכרון ממלכתיים לחללים שלחמו בירושלים במלחמת ששת הימים. במקביל מצוין גם יום הזיכרון ליהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. ולהשלמה נערכים כמובן גם טקסים חגיגיים ושמחים. נעמי שמר כתבה, אך בבואי היום לשיר לך, ולך לקשור כתרים. קטונתי מצעיר בנייך ומאחרון המשוררים. כי שמך צורף את השפתיים, כנשיקת צרף. אם ישכחך ירושלים, אשר כולה זהב. אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, מתחייב כל יהודי בכל מקום בעולם. ואני, מרינה רוזנברג קוריטני, ראשת המחלקה לעידוד עלייה בהסתדרות הציונית העולמית. אני אוהבת את ירושלים. כשאני עליתי לישראל מקזחסטן בשנת 1995, עבורי ירושלים הייתה סמל. סמל לעם היהודי. מגדלור. שמאיר את הדרך לארץ ישראל. ירושלים כסמל לחוסנו של העם, כמו ירושלים, עיר מוגנת בחומה, עיר מיוחדת, מוארת, בירת ישראל, עבורי לעלות לישראל, להגיע לירושלים, היה הגשמת חלום. מאז, כמורה, כחברת מועצת העיר בבאר שבע, כראשת המחלקה לעידוד העלייה, אני עושה את הכל כדי שיהודי העולם יעלו לישראל. והמחלקה לעידוד העלייה פועלת איתי במרץ, פועלת בהתמדה, בנאמנות, בכישרון. יזמנו את הפרויקט גולדן גולדה. הענקנו פרס יוקרתי ל-14 נשים שהקדישו מאמץ גדול ומיוחד למען עידוד עלייה בפריז בצרפת. בבואנוס איירס בארגנטינה, בניו יורק בארצות הברית, בלונדון באנגליה ובסן פאולו בברזיל. יזמנו, הקמנו והפעלנו 1,500 כיתות ללימוד עברית באירופה, בארצות הברית ובאמריקה הדרומית. חשפנו את השפה העברית וחיברנו יחד כ-50,000 משפחות של היהודים. וחשפנו את שפת הקודש ליותר מרבע מיליון יהודים. יזמנו וביצענו עשרות אירועים מיוחדים מול ועם קהילות יהודיות באירופה, קהילות בארצות הברית ובדרום אמריקה, ועוד ידינו נטויה. ואנחנו מחכים לכם כאן. מחכים לכם בעפולה, בחיפה, בגדרה, בתל אביב ובנתניה, בטבריה, באילת ובשדרות. מחכים לכם בכפרים ובעיירות. מחכים לכם בירושלים. בואו הביתה.
היום אנחנו חוגגים את יום ירושלים. יהודי נוהג לברך ולאחל לעצמו בשנה הבאה בירושלים הבנויה. נעמי שמר כתבה, ירושלים של זהב, ואנחנו מחכים לכם כאן, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. וכולנו אומרים אמן. חג ירושלים שמח לכם.